אני נולדתי בברזיל, רוב הילדות שלי הייתי באיזה חווה, כך שהילדות שלי הייתה בטבע. אחר כך שהייתי בת 15 נסעתי לעיר הגדולה ללמוד, ולמדתי כימיה 4 שנים, היה לי חבר והתחתנו, ועלינו ארצה ב-61. עליתי לקיבוץ ברולחייל, הייתי ציונית סוציאליסטית. כשעבדתי במפעל של הקיבוץ בתוך אמהית. ואז הייתי מוקסמת מהפטרי, מהגידולים של החיידקים ודברים האלו, התחלתי לצייר. והייתי כמעט בת 29. ב-77 בקיבוץ נתנו לי מיד 3 ימי אומנות. זה היה הדבר הכי נפלא שיכול היה לקרות, אבל מצד שני, אני הייתי בחברה שוויונית. איך אני יכולה להיות 3 ימים ולא לעשות כלום? והחברות קצת מקנות, בוודאי שאני מגשימה את עצמי, אני יודעת. וכבר התחלתי להשתתף בתערוכות גם, אז למשל פעם שלחו אותי לשוויץ לעשות משהו, וחזרתי אז כאילו הייתי צריכה לעבוד במטבח, כי מין עונש כזה, התחיל להיות מסובך. בתערוכה הראשונה, אחרי שלמדתי, יש פה כיסא בית הכנסת, ויש פה ארון, ויש פה משקל, כל מיני דברים של החיים, וגם כבר הרגשתי שכאילו אני בכלוב של זהב. זה היה מאוד מסובך להתחלק בין האומנות והילדים והקיבוץ, הכל זה ביחד. אז נסענו לברזיל, ואז נשארתי שם 38 שנה, ושם הטרגטוריה שלי נבנתה למעשה. אני גם הצגתי את ישראל באיזה ביאנלה, יחד עם קדישמן ודני קרוון וציבי גבע. אחר כך התחלתי לעבוד עם המגירות שהייתי פותחת וסוגרת, אנשים היו מוצאים עולם ומלואו. כשהצגתי פעם במוזיאון בוושינגטון, במגירות היו דברים מברזיל, אדמה של הצפון, היה אדמה יבשה וכל הסמלים האלו. אני גם התעסקתי כל החיים בחינוך דרך אומנות. ואז לאט לאט עם המצגים שהייתי עושה, הייתי מכניסה את הקהל. עשיתי תערוכות, הרבה תערוכות עם השולחנות חול. אנשים באים ובונים את העולמות שלהם. לא צריך פירושים. עצם העשייה היא גם תרפאותית. חזרתי עכשיו שוב ב-2020 לישראל, עכשיו לתמיד. בגיל 18 הייתי מושפעת מסופרת שקראו לה קלריס לספקטור. ועכשיו עושים חגיגות על 100 שנה שהיא נולדה. היה לי מין חשק לתת לה נגיד איזה מקום, שישראל יהיה גם המקום שלה, אם אני עושה לה מחווה. אני באתי לפה, היא גם נעשה לה תערוכה, אולי יהיה לה גם מקום פה, משהו כזה. הלכתי לבקר בספרייה פה בספיר. שאלתי אם יש ספרים של קלריסי, היו ספרים של קלריסי לספקטור בעברית. מאוד שמחתי, אמרתי, זה המקום המתאים ביותר לעשות מחווה לקלריסי. רנה חאג' יחיא, אני מטייבה. אני יוצרת את הארוחה פה. התפקיד שלי פה בספרייה, אני ספרנית בעצם, ואני גם אחראית על תצוגות פה. אני כבר בספרייה עובדת 2015. קלריס היא מאוד חשובה. ההורים שלה באו מאוקראינה, והיא ספגה הרבה מיהדות. היא למעשה סופרת יהודיה. היא נחשבת לקפקא אישה. כשנתת לי לקרוא את הטקסט הביצה והתרנגולת, אני מאוד התחברתי לכתיבה של קלריס. אני הרגשתי שיש מישהו שאני מנהלת שיחה איתה, תוך כדי קריאה עם הטקסטים שלה. שהיא מדברת על פני השטח, על היום-יום, אבל בעומק של הטקסט יש המון תהיות על ההוויה, על הקיום.
כשפגשתי אותה, היה לי הרגשה שאת מתאימה לדבר על העבודות שלי. זה היה משהו כל כך חזק, ועכשיו אני מתחילה לגלות למה באמת זה קרה. וזה היה מאוד מעניין, כי אני עליתי לישראל, ולישראל זה הארץ של היהודים. אני הייתי בגלות, וחשבתי אני עולה לישראל, והדבר הראשון שאני עושה, זה עם בחורה שהיא ערבייה. וזה מאוד ריגש אותי הדבר הזה, מאוד. אז יש מצב שהתחברנו, כי גם אני מרגישה בגלות פה. אני הרגשתי את זה מיד. אני יודעת איפה אני, אני יודעת מי אני. פשוט המקום הזה לא מאפשר לי להיות מי אני. ואולי בגלל זה אנחנו כן התחברנו. הסגנון שלי זה תמיד לחפש משהו מעניין. אני טכניקות, אני משתמשת. כי אני מחפשת כל הזמן משהו שאני לא יודעת אם אני מוצאת או לא מוצאת את הדבר הזה. וזה טוב, כי זה מושך אותי כל הזמן להמשיך ולהמשיך. הדיפרנציה דנטרו דה רפטיציה, השוני בתוך זה שחוזר על עצמו. זה אחד המטרות שלי היה פה. אני מתחברת לקו. יש בו איזשהו איזון של משהו שהוא בולט לבין משהו שהוא זורם. יש פה אובייקטים שחוזרים על עצמם. אם זה האישה שחוזרת על עצמה, הביצה שנמצאת, את הפנים של קלריס, גם אם זה צילום, גם אם זה משהו מכני, גם אם זה משהו שהוא טפס משי, זה הדברים שאנחנו באופן לפעמים לא מודע, בוחרים אותם שוב ושוב בחיים שלנו. אני בחרתי בשם ביצה ותרנגולת כי זה אחד הסיפורים, הוא הסיפור הכי מסתורי של קלריסה ליספקטור. אני חושבת ככה, תרנגולת היא משהו עממי, היא רצה, היא מפחד, היא נבעלת והיא קופצת. היא יותר עממית כזו, אבל מה היא יוצרת בתוך עצמה? היא יוצרת הביצה שזה דבר מושלם. זה צורה מושלמת, אולי אין לה קרה בזה, אבל יוצרת את זה. אבל גם כשהביצה יוצאת והיא כל כך מושלמת, יצירת אומנות נגיד, זה כבר משהו תרבותי, זה כבר לא מהטבע נגיד, כשאת שוברת את הביצה כדי לעשות חביתה, זה שוב פעם בלגן וזה וזה, אז זה נושא שאת יכולה לעשות מטאפורות עם הכל. וזה קראתי דיוקן עצמי, ואולי גם של קלריסה, כי ישנם פה דברים שעליהם היא גם מדברת. קלריסה יודעת להביע בצורה כל כך יפה ועמוקה דברים שאני מרגישה, ואני לא יודעת להביע, אין לי מילים להביע אותם. אני מזדהה איתה בצורה כל כך חזקה. כנראה שיש לנו אותם השאלות לגבי העולם. יש משהו מאוד מעניין, כשאת עוברת אחרי 38 שנים שהייתי פה, את חוזרת, את משאירה במקום שאת היית כאילו את הזהות שלך. את חוזרת לפה, את כאילו בלי אישיות, זהות, אני לא יודעת בדיוק, אישיות לא, זהות, מודל. אז כשאני מתחילה שוב להביע את עצמי, זה כאילו אני בונה משהו חדש, אז אני ארגיש שאני חיה פה. זה מה שהוביל אותי לעשות את הרוחה. שאני חושבת שאנשים גם יצאו משם עם הרגשה שלהו משהו נוסף בחיים שלהם. אחר.